שמעתי דבר כזה ככה, זה להגיד לי. קוני, בטוח שיש לך 5 דקות לשבת עם אבא שלך. מה קורה? תישארי כאן. עשיתי מעשים שהם לא בסדר, קוני. לא אכפת לי ממה שאמרו ולא אכפת לי ממה שהיה. יש לנו כאן צו חיפוש מבית משפט. כמה תזים להספד נוכחותית. כל השלאגרים בתיאטרון הזה היו שלו. זה היה ונגמר, גוני. עכשיו אני רוצה שתגיד לבת שלי, למה החבר של אבא לא בא לבקר אותה יותר? איך אתה בכלל מסוגל לדבר על אהבה? תמיד חשבנו, אמא ואני, שמגיע לך הקטנה, חיים יותר טובים. את באה לקפה? יכולה. אני רוצה ששמר יגיד לאבא שבאתי לראות אותו ולתת לו נשיקה. שמר, אני אצמח ילדה שלי. גם אתה אבא שלי.